יאללה חברים, אנחנו עכשיו באתגר המשקופים. הוא השוער שלנו. אתה טוב בשוערות? כן. מטורף? כן. יש לך כפפות? לא. אין לך כפפות, יאללה. 3. רגע, תראו את הכדור. 3, 4. שיט, נגע בחומה. אבל עדיין, יאללה, בוא נראה אותו. חברים, אם אני עכשיו צריך להכניס אותו בחופשית, אתם נרשמים לערוץ. תעשו את הכדור. 3, 2, 1. וזה נכנס. יאללה, תרשמו לערוץ. תרשמו. יאללה, עכשיו תורי. אתם יודעים מה? עכשיו גם אני אעשה משהו. אם אני עכשיו מכניס לו בחופשית, אתם עכשיו נותנים לייק. עכשיו. הנה הכדור, והנה השוער שלנו, ואני בת.